On est khas bekha da pouk. רוני לא מעבד יותר, נכון? מעבד? כן. היי, איפה המסלול ממשיך? אז יאללה, תתחילו לרדת למטה, רד! למה הוא ממשיך למסלול? צ'אט פוטה פה ממשיך למסלול. לעלות אתה לא תעלה, לרדת אתה תירד. לרדת אתה תירד. מה קרה חיים? עשו שמה עשו שמה, איפה אמרת שמה? עלי בוץ, מה בדיוק בוץ, אתה רצו? אני רוצה לראות את הפולאריסט הלבן אוכל אותו, יאללה, קצו קצת אקשן. אנחנו רחוקים מחזרה הביתה. בבוץ הזה? ריץ, שים ברקס אחורי, בלי גז, בלי כלום, רד. ומה זה טובע שמה?